לא, מה זה בכל ספר? מה? זה תלוי בעומק של, תלוי במורכבות הרעיון. למה אמרת אמיץ ולא חרוץ? מה קשור חרוץ? חרוץ. בסדר. לא, וזה שונה. כי רבי נחמן, לא, אני אסביר לכם מה ההבדל בין אמיץ לחרוץ. הנה, אתן לך את התשובה. כי לא אמרתי מי שיהיה חרוץ, שיקרא יותר יתקדם. אמרתי מי שיהיה אמיץ. אמיץ. מה הפואנטה של האמיץ? כי חרוץ זה בקטע של תעבוד יותר זה. מה שמונע ממך זה הפחד. זה לא העצלנות, זה הפחד מונע ממך להתמיד. אתה מפחד, מה יקרה לי, מה יקרה לי, מה יכול לקרות לי, אולי אני אשתגע, אולי אני אמות. כל מיני שטויות כאלה. בדיוק, אז מה זה האדם בגן הזה שאני צריך לעשות? חכה רגע, תמתין. אנחנו עכשיו מסבירים את האמיץ. זהו, זה מה שהבנתי ממך. תמתין, תמתין. רבי נחמן אמר, מי שיש לו לב, מי שיש לו לב אמיץ, אז הוא רץ וכובש את כל המלחמות, הוא רץ לתוך קשרי המלחמה. מה הכוונה? כי בן אדם מנסה להבין את עצמו, שואל למה אני רוצה את מה שאני רוצה, שואל את השאלה הזאת כמה פעמים, מקבל סחרחורת ומפסיק. ואז הוא אומר, אם אני אשאל את השאלה הזאת עוד פעם, אולי אני אשתגע, אולי יקרה לי משהו, אז הוא ממשיך לחיות כמו משוגע. כי הוא פחדן, כי הוא מפחד, מה יקרה לי, מה יקרה לי? הנה, אין תשובה, איך אני אתמודד? אבל אם הוא אמיץ, הוא אומר, אז מה אם אין תשובה? אז מה קרה של תשובה? אני ראש בראש. מה הוא אמר? אמר אין תשובה, אני אמצא את התשובה. מה אלוהים אמר? לא תוכל להבין אותי? אני אכריח אותו להבין אותו. ראש בראש. ראית? אלוהים לא רוצה שתבין אותו. כי אם תבין אותו, לטובתך ברכאות. כי אם תבין אותו, לא תהיה קיים. כי תתאחד איתו. אתה צריך להכריח אותו להבין אותו. זה מה שדיברנו בבן עשר. תכריח אותו. בדיוק בסוף הבן עשר. למה? מה זה לא לו? האמיתי הוא מושלם. אתה בסוף תבין, אל תדאג. בסוף תבין, בסוף תבין. כל מה שאני בא להגיד, זה הפואנטה של האמיץ. מה אתה מפחד? קודם כל, אם היית יודע מי אתה, לא היית מפחד. קודם כל, אם היית יודע מי אתה, לא היית מפחד בשום דבר בכלל. דבר שני, בתכלס, מה אתה מפחד? מה יש לך לפחד? אמרת את זה, אז בגלל זה... מה יכול להיות לך? אז נגיד שתשתגע ואשפזו אותך. מה קרה? נגיד, תשתגע אם יש פיזוך, מה קרה? לא, זה יכול אלימות, זה יכול... אז אלימות, נו, תהיו אלימים כלפיך. תרביצו לך, הקשרו לך, הזריקו לך. לא על ה... הפחד, הפחד. הקטע בכלל. איזה אלימות? אתה יכול... מה יקרה לך? מה אכפת לך? מה יקרה לך? אתה מפחד על עצמך, אתה לא מפחד, אל תדאג לאחרים. דאג לעצמך, מה אתה מפחד? שמה יקרה לך? מה יקרה לך? לא יקרה לך שום דבר. מה יקרה לך? מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? יש לי איזה מקום פשוט. חכה, עכשיו אני אסביר לך לגבי...